תמר דברים, כאן תמר, והיום אני הולך להראות לכם משחק מאוד מגניב שסתכלתי ועוד שאני הרבה זמן לשיחקתי בו. אז פשוט תראו, אני רגע ניסיתי לעשות 360 ולא יצא לי. Yeah. Okay, קבלו את זה. אני פתחתי סרטון בלי שההורים שלי מרשים, אז אם יש פה איזה מישהו שמכיר את מיכאלה וסניר, אל תגלו להם. גלו לסניר, אבל מיכאלה לא. סניר טיפה יותר אחראי. אוי, יצאתי טוב. יאה. סניר, פשוט יש לי פצע קצת בעת. מי רוצה לראות 360? אחים שלי, חוקים, רעניני. אם מישהו פה מכיר את סנון סטופ גיימינג, אני מיד ממליץ לכם לעשות סאב ולייקים על הסרטונים שלו, למה אני מעריץ גדול שלו. הוא מצחיק אותי, כאילו אני שואלה. רוצים לראות זה קדימה? קבלו קדימה. קבלו שסקדור מסתובב קדימה. בום. אני אצליח פעם קדימה. אם אני לא מצליח קדימה, תתפללו שאני אצליח, כי אם לא, אני מוחק. אני מוחק לסרטון. אם אני לא מצליח להחליק ככה על זה עכשיו, סוגר את הסרטון. סתם סוגר. אני פשוט שקט קצת. הצלחתי. אם אני עכשיו לא מצליח את זה פה על זה ככה, או לרצפה, או לקפוץ מעל זה ולנחות ככה, אז פשוט יצא במשחק וסוגר את הסרטון עד יום שלישי.
או על זה. הצלחתי. ניסיון אחרון. הצלחתי. יש! על זה. בואו נראה. הצלחתי. כן. מה? טוב, אני רגע תשלח. ויאללה, ביי. אני כבר בא.